אני לא בעל אחסון, אני נראית... כן. נכון, אני נראית כאילו אני בעל אחסון, אבל אני לא בעל אחסון. כאילו אני בעל אחסון. אני רואה, אבל זה כי... אולי את יושבת בעל אחסון? מי זקוף? אני זקופה. אולי את עקומה? אני לא עקומה. אולי החולצה? החולצה הזאת, אולי אני... לא, היא עקומה? לא, החולצה לא עקומה. אני עקומה. היי גייז! היי גייז! מה קורה? היום אני כאן עם עוד סרטון עם קלר. אולי אתם לא יודעים את זה, אבל אמא שלי עבדה באיפור בעצמה, נכון? ספרי לנו קצת על העבר שלך עם איפור. עברתי קורס איפור של 8 חודשים, באחת החברות הגדולות בקנדה, ועבדתי 3.5 שנים. בחנות לאיפור, הייתי אחראית על 14 קווי איפור. איזה מותגים אולי אנחנו מכירים? כן, ודאי. קליניק, אסטלאדו. היית גם עם קלרין? קלרין, גם עם קלרין, והיה בזמנו... ביוטר? רבלון. לא, לא היה ביוטר. ששיידו? לא, ששיידו דווקא לא, ששיידו דווקא לא. איך קוראים להם? לנקום? לנקום, במיוחד לנקום, היינו כל חודש היה לנו קורסים, סמינרים מיוחדים של 3-4 ימים. בקיצור, אמא שלי כן. עבדה בכל המותגים הכי הכי גדולים בעולם. בואו נראה אם היא יודעת לעבד. אוקיי, אז מה שעשיתי היום זה, קודם כל יש לי פה את כל האיפור הזה שלי מלמעלה, זה הגוונים שלי, אני לא מתקילה אותך, זה המייקאפים שלי והכל. אבל בנוסף לזה יש כל מיני מוצרים ששלחו לי ש... אפשר לנסות אותם גם. אז סתם לצורך העניין, קרם לחוט, שאף פעם לא ניסיתי. אוקיי. זה שגלם גלו, את מכירה? לא. לא נורא, אני מסכימה לך להכניס אצבעות לקרם שלי. תריכי, יו, זה ריח טוב. כן, כל מה שיש בזה ריח, יש בו גם פרפיום. נכון. ומאוד לא מומלץ. יפה, אמא. כל הכבוד. מאוד לא מומלץ. נכון. אבל זה יש לזה ריח טוב. עברתי את הקורסים האלה לפני שאני נולדת. איך הוא אוהב לנבוח כשאני מצלמת? זה פאונדיישן? כן, כן. חשבתי שזה סירום... לא, זה סירום פאונדיישן. אני תמיד מתחילה מהמצח. פזרים את זה ככה יפה. פה יש לי הרגשה שאני צריכה עוד צבע. הוא מאוד מימי. ואני אוהבת יותר שזה יש לו גוף, מה שזה נקרא body. Too watery. וכשאני שמה את, על, על, על המוישטורייזר הזה, אם הוא פשוט נספג והוא נעלם, ואין לך הרבה עכשיו על הביצר פאונדיישן. אם את רוצה כיסוי, אז את צריכה כאילו ככה. אוקיי, דאב, דאב, דאב. אבל בעיקרון את רואה, כאילו, ואז רק בסיומת כאילו לטשטש. אוקיי, גאלי. אבל כן, זה מייקאפ קליל. תעשי לי עכשיו איפור יומיומי, כן? אל תגזימי. אוקיי, אוקיי. הולכים לסופר אחרי זה. כן. כשאת כאילו עבדת באיפור, אז לא היו מברושות כאלה. לא היו מברושות כאלה, נכון. היו מברושות רגילות. וגם עבדנו הרבה יותר עם האצבעות, לא עבדנו עם מברושות. ספגית זה הרבה יותר טוב. אימן, את כבר 7 דקות מורחת לי מייקאפ. אוקיי, עכשיו אני מתקדם. יש כאן 3 קונסילרים שאני משתמשת בהם. איזה סוג קונסילר נגיד את אוהבת להשתמש? אני כעיקרון אוהבת האלה עם הספנג'. הן יותר נוחות, פחות מסי. הנה פה למעלה. בזמנו הייתי מאפרת במי שישי, ממי ראשון, קלות. הן היו באות לחנות. מתי פעם האחרונה יצא לך לאפר מישהי? מקצועי, הרבה מאוד שנים. כמה זה הרבה שנים? מאה שעזבתי שם את החנות, 34 שנים. אבל אני משחקת ככה בלאפר בכיף, אם מישהי רוצה אני משחקת, אבל לא, אם... לא לחתונות, מסיבות דברים כאלה. אז כשאת היית בהיריון איתי, את עבדת שם. עבדתי שם עד 7 ימים לפני שנולדת. את חושבת שזה קשור לזה שאני אוהבת איפור? או, בטח, כי גדלת בבית מפוצץ עם מייקאפ. מפוצץ עם מייקאפ, וזה בגנים. עכשיו את מכוסה יפה, מוצא חן בעינייך? אני לא נראה לי יכולה לתת לך ביקורת תוך כדי, כי אז זה כאילו לא יפה. שאני אתן ביקורת. אני לא נעלבת, אני לא נעלבת. זה פשוט טכניקות שעשו פעם. זהו, זה הכי פעם. כאילו למרוח את זה עם האצבע, את רואה שכאילו זה לא באמת מכסה. נכון, נכון, את צודקת. אין, חייבים ספוגית. חייבים ספוגית. חייבים, אבל אני לא רוצה לגעת, את צריכה לאפר אותי. איזה פודרה את רוצה, מאוד מת או חצי מת? בגלל שאת נורא נורא מבריקה, אני הייתי לוקחת עכשיו מעט. זה air span. עכשיו אני צריכה מברשת גדולה. איך את אוהבת? מברשת גדולה. נו, יש לך פה מברשות, יש לך פה מברשות. מברשות לא חסר בבית הזה. זה נראה לי. להוריד את כל הברק הזה,
כאילו לי מרגיש שאת פשוט מורידה לי את כל המייקאפ. בכלל לא. בכלל לא מרגיש. לא, בכלל לא. בכלל לא. בכלל לא. המייקאפ ישנו ועוד איך ישנו. כן. עכשיו את יפה. עכשיו אני מתחילה עם האייברה. עם מה? האייברה. אייברה? כן, איך קוראים לזה? אייבראוז. כן, אייבראוז. עם הגבות. כן, אייבראוז. אייבראוז. לא אייברה. אייבראוז. הוא לא מחודד. את באה אליי בנט בטענות. נכון, כי הוא לא מחודד. דרך אגב, המברשות הראשונות האלה, היו ראשונות, היו של לנקום, שהופיעו בשוק לפני מיליון שנים. זה? לנקום היו הראשונות שעשו כזה? כן, שעשו כזה. ואחר כך אסטלאדר הגיע, וקליניק, וכולם. טוב לדעת. כן. אוקיי. אוקיי, עכשיו אנחנו נתרכז בעיניים. כן. אז ככה, לעיניים הבאתי לך כמה דברים. תוכלי לבחור מה שבא לך. קודם כל, מק שלחו לי כמה צלליות מאוד יפות. זה, יש להם אודם מאוד מפורסם שקוראים לו Velvet Teddy, אוקיי? שזה, על בסיס חומי? כן, בדיוק. זה נוד ממש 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 יפה. הם עשו אריזה גם מיוחדת. הצבע יפה, נכון. נכון? כאילו גוון כן, ממש כן. יפה. הצבע ממש יפה. אז נראה לי כל הקולקציה היא כאילו בהשראה של האודם. כי יש פה סומק שהם קוראים לו סור, לא יודעת. לא תהיה חומה מדי מהסומק? לא, זה לא כזה חום. It's okay. ושתי צלליות. אז אחד זה Dear Teddy Frost, ואחד זה Soft Teddy Matte. צבע יפה. Yeah, I like that. וגם יש לי פה שתי פלטות של סמשבוקס קטנות. זה Cover Shot Major Metals Eye Palette. כאילו יש פה גם כאילו מטלים כאלה ממש. את רואה, אוי, זה נשבר. לא, אני לא אוהבת את זה. את לא אוהבת את זה? לא, I like this one better. כי הוא טבעי יותר. זה יותר חומי. מה שאני עכשיו עושה, אני אוהבת שיש בסיס בעיר. ואז אני מוסיפה גוונים, אוקיי, הסתובבים מעט אליי. עכשיו, זה, הצבע הזה מאוד יפה, כי יש בו טיפה, גם מין אנדרטון ורוד כזה, לבסיס שהוא כולו. אוקיי. מאוד יפה. אתה מלחיץ להפר אותי? לא. לא? לא. כי אני כאילו עם עין ביקורתית? לא, זה לא מזיז לי. בפעמים שכאילו מאפרים שאני לא מכירה מאפרים אותי, אז הם אומרים לי שזה מלחיץ. למה? בגלל שאת מאפרת. כי אני מאפרת וכי כאילו העבודה שלי זה לתת ביקורת על איפור, אז תדעת, הם כאילו תמיד כזה נלחצים שאני אסתכל איזה מוצרים ומשתמשים. אני לא מתרגשת מהבת שלי. עכשיו אני לוקחת את אותו צבע, רק שהוא יותר שייני, ואני אחכה רק רגע, ואני שמה באמצע, אני אוהבת נורא את הצבע הזה, הוא מדהים. מדהים? תסתכלי אליי, כן, אני מאוד אוהבת אותו. אבל עכשיו מה שאני לוקחת... תגידי להם איזה צבע מדהים, שמי דו. אני לא יודעת מה שם הצבע. Dear Teddy Frost Eyeshadow. I love it. Love it. Mac, we love it. מי זה מברש שאת עושה בלנדינג? סתם מעניין אותי. עם הגדולה הזאת שעשיתי את הראשון. עכשיו, מה שאני צריכה... צריכה לעשות לי אייליינר. הוצאת לי את זה מהפה, אני צריכה אייליינר, אבל אני לא רוצה לעשות נורא בשחור. אל תדאגי. אני רוצה בשחור חום כזה, חום שחור. זה מה יש. אני לא עם משקפיים טובים. לא, מאמי הולכת לומר את המשקפיים שלי. טוב, היא לא רואה עם המשקפיים. איך נראה בינתיים? אני גם עולה טיפה למעלה. אוי, I smashed that. אוי. It looks funny. מאם, את נוגעת באפף התחתון שלי. אה, נכון, את צודקת. You look funny. יופי, המאפרת. לא, אני לא רגילה לזה. מזל שלפני 30 שנה אני לא הייתי צריכה להתחתן ובאתי אלייך. לא היו כאלה, היו מברשות שהיינו טובלים בצבע במים, והיה יותר קל לעבוד עם זה ולא עם השפיץ הדק הזה. המברשת לא הייתה כל כך דקה. תודה לאל שאני לא צריכה להיות מאפרת היום. אני אומרת לך שאני רגילה, כן. אני עושה אותך קרקס. עשיתי אותך קרקס עד הסוף. זה רציני מה שקרה פה עכשיו? כן, מאוד. אוקיי. בזמנו גם כן היה לנו eyelashes. היינו שמות. פשוט להתעלף. כן? שניים התעלפו. דווקא הצבע יפה. לא יודעת למה אמרת זה נראה חום. לא, נראה, אבל לא, בכלל לא. בפלטה הוא נראה, אבל לא. יש לי, לא, תראי, את רוצה לראות משהו מדהים? מה? מליפסטיקים של קליניק. האמת שאני לא יודעת... האריזה כזו שלהם כל השנים. כן, כן, לא האריזה. קוראים לזה Dramatically Different Lipstick. And? והקטע שבפנים, את רואה? או, יש איזה כזה... יש כאילו תלחות בפנים ומבחוץ הצבע. את יודעת מי היה עושה אותם? לא. Oh my god, לפני מיליון שנים. איך קראו לו זה מ... היהודי מקליפורניה שהיה עושה את ה...
מקס פקטור? מקס פקטור. אני עבדתי בשביל מקס פקטור. אז מה, הוא היה עושה כזה? היה לו כאלה. עם לחות? עם הדיפ אינסייד. היו לו גם עם שני גוונים בפנים. אז כן, אז את אומרת זה רטרו? זה חזר לאופנה כאילו? זה היה פעם? לא, ביג טיים. מקס פקטור. זה הקו הראשון שאני עבדתי איתו. וואלה. אז פה, את רואה, זה מגניב. כן, I love it. וגם הצורה נורא יפה של הליפסטיק. כן, איך נולדה לי בת עם שפתיים כאלה מושלמות? לא מושלמות, הן לא זהות. אחד שפיץ, אחד עגול. אבל זה מושלם. מותר לי להגיד משהו? כן. לאור שלך? כן. בגלל... אני הייתי הולכת יותר עם פאונדיישן שהוא לא נוזלי. זה לא קשור לנוזלי, זה... כי הוא נכנס לנגבוביות וישר מבליט לנגבוביות ואני לא אוהבת את זה. לא שמת פריימר. That's true, נכון. שמנו את המוישטורייזר הזה שהוא לא היה טוב. שאני לא אהבתי אותו. את לא אהבת אותו. אבל אשלי, את מהממת. תודה, תשאירי לי טיפ יפה לשולחן. בוא נראה. אז איך האיפור? אני לא חושבת שאת יפה. עכשיו את מוכנה לביקורת? כן! Anytime. לא, אייליינר זוועה. הוא לא איזה. אני מודה. אבל not bad, שתידי. Not bad מה? Not bad at all. Oh, thank you. אני אגיד לך מה. מה? רואים שיש לך הרבה ניסיון בלהתאפר. אבל? לא, בקטע טוב. כן. כי את יודעת להתאים צבעים, את יודעת כן. כאילו מיקומים, כן. את יודעת מה מחמיא. כאילו עשית איפור מאוד מחמיא. הדבר אבל... היחיד שיש לי להגיד, זה קצת כאילו מבחינת טכניקה של טשטושים ומריחות וכאלה. בזמני לא היו טכניקות של טשטושים. בטוח היו. היו לנו מבחר מאוד קטן של צבעים. של צבעים, של מברשות והכל, זהו. אז יכול להיות שהיום מעולם האיפור... עברו 35 שנה מאז. עולם האיפור הוא יותר מסובך היום? מאוד מסובך. כן? לא הייתי יכולה לעשות את זה היום. כל הכבוד, מאם. ממש יפה. את יצאת יפה. אני מרגישה שאני יותר דומה, שאני כאילו דומה לך עכשיו, כי זה כאילו איפור שאת עושה. תודה לאלי שלי. כמו דומות? חסר לי את האיפור שלך. תספרי להם על הזה. על מה? על הריסים שהדבקתי לך ביום חמישי. כן. איך כן. היה? הייתי בחתונה והייתי עם ריסים מלאכותיות. נו. וכולם הסתכלו עליהם מה יש לך, ונפנפתי בהם נסיבים, כמו מניפה. וזה היה יפה. וואו, היה מקסים. מי עשה לך את האיפור? אשלי? ודאי. רואים. ברמה של, נגיד, בשביל לצאת עכשיו לסופר, אני מרגישה סבבה. כן. הדבר אבל... היחיד. זה הליינר. לא, אפילו לא. זה רק כאילו המעבר, זה צריך להיות קצת יותר מטושטש, זה הדבר היחיד. אז אני, עם מברשת נקייה, לא, אבל זה כאילו לגמרי אני יכולה, מברשת נקייה קצת כאילו עוברת כאן על הטשטוש. את רואה? זה כבר נראה הרבה יותר טוב. כן. את רואה? זה רק המעבר הזה, זהו. יפה שלי. האודם יפה. האודם מדהים. איפה הוא? הנה, הוא שם, שמת אותו בפינה. חי, קיבל טיפ. איזה כיף לי, איזה כיף לי. היא עשתה לי את היום. וגם את הבלש? לא. חי. איזה עוד יותר כיף לי. את רוצה עוד משהו? כן, יש לי רשימה שלמה. בקיצור, תקחי חצי. קחי מה שבא לך. יואי. איזה שווה להיות אמא של אשלי בקשי? אני באה במיוחד רק בשביל המייקאפ. כשנגמר לי המייקאפ אני נוחתת בישראל. זה נראה לי יותר זול לקנות כרטיס לארץ משם. מאשר לקנות המייקאפ שם. מה גם שאני רואה אותך ואת הילדים, אז בכלל שווה לי. אז יאללה, תודה שהיית איתנו, היה מהמם. היה לי כיף לא נורמלי. תגידו לנו בתגובות מה דעתכם, מה חשבתם. דרך אגב, אני יכולה להשתמש בתפעים האלה? לא, זה יותר מדי נצנצי בשבילי. לא, את יכולה. יותר מדי מעצנה, לא? אני לא אהיה יותר מדי נוצרת. זו פלטה נורא יפה. היא מדהימה. Stay tuned, כי הסרטון שיעלה ביום חמישי, זה סרטון שאני הולכת לבדוק את האור של אמא שלי מתחת למיקרוסקופ. That's happening. וואו. אז יאללה. לא הייתי רוצה לראות את זה. Bye for now. Bye. תודה.